תתחיל. שלום, שאלו אותנו בעצם מהי שפת הסימנים של הדיונים. אני אסביר בקצרה. המטרה שלה היא להצליח לקיים דיון שבו לכל אחד יש אופציה להתבטא ולהגיד את הדעה שלו בלי להפריע להמשך הדיון ובלי להפריע לבן אדם שמדבר. הרעיון הוא כזה: אם אתה חש הסכמה עם מה שבן אדם שמדבר באותו רגע, אתה מרים את הידיים ועושה ככה. אם אתה מתנגד למה שהבן אדם אמר, אתה עושה ככה. אם אתה חושב שיש לך תגובה חשובה להגיד ואתה רוצה להתפרץ לו לדברים, אז אתה עושה ככה. וזו בעצם בקשה. אם הוא נותן לך לדבר, אתה יכול לדבר. אם לא, אז אתה מחכה בסבלנות. ועוד סימן שהתפתח בזמן האחרון זה הסימן הזה. זה כשאתה שם לב שהתחילו לדבר על נושא שחוזר על עצמו יותר מדי פעמים והוא לא מתקדם הלאה. אז זה לעבור נושא. זה הכל. תודה רבה.